בסניף קטן. דה חבר של בני עקיבא, מרגיש כמו ביתו, מקום של זמחות, רבי עבודה לעולם. פתאום הגיע זמן קשה לכולם. אמונה חזקה, גלול כל מה שבא. והוא לא מפחד, הוא נושם תקווה. להשאיר בסערה, להאמין בגאולה, העיקר זה להיות ביחד. בוא איתנו ללמד, לשחק, לעשות חבר, התנועה שלנו עוד חי וקיים. לחזק העם, להיות עם המשפחה. אל תדאג באמצע משבר, תמיד יש קרן אור. נה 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 נה, תמיד יש קרן אור. כן, עדיין יש תקווה. נה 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 נה. בסניף קטן, בסניף קטן.